ידעתי שיום אחד אני אפגוש את האישה המושלמת שלי. אנחנו נתאהב ונתחתן, ויהיו לנו 3 ילדים וכלב ובית גדול, וזה יהיה זה וזה יהיה מדהים. ואז ראיתי אותו. ראיתי שם איזה מישהו, הוא לא מוכר לי, אולי הוא לא מהכפר. הוא ניגש אליי ושאל אותי, תגיד רגע, למה העיניים שלך אומרות שאיבדת תקווה? זה יכול להיות? מה? רגע. לא. אין סיכוי. לא, זה לא הגיוני. אני? הומו? מה פתאום? ממתי? למה? אולי זה זמני? כן, זה זמני. זה בטח יעבור לי ואני אהיה בסדר הפכתי להיות איתי אחר לגמרי. כזה שיכול לעשות מה שבא לו, ולהיות מי שהוא רוצה. אם יש לכם חלום שאתם רוצים להגשים אותו וזה נראה בלתי אפשרי, תזכרו שביער, נכון זה תמיד ביער, באמצע היער יש בית שנראה נטוש, דרך שם קוסם, הוא יכול לעזור לכם.